טוב לכם, יום שלישי, אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7, בהמשך נהיה עם האיומים של ראש עיריית לוד לתושביו, הוא אומר מי שלא יתחסן נגד הקורונה לא יוכל לשלוח את ילדיו לבית הספר, נדבר גם על האלימות של המסתננים בדרום תל אביב, וגם נהיה עם זוג שוטרי מג"ב שהיו שכנים בפלורידה, אבל הכירו כאן בארץ במהלך השירות והתארסו, בהמשך יהיו כאן גם הפרשנים שילוו אותנו, אריגה להר וגלעד היימן, בעוד מספר דקות תתחיל מסיבת העיתונאים של ראש הממשלה בנימין נתניהו יחד עם שר הבריאות יולי אדלשטיין, ואנחנו פותחים כאמור עם עדכוני הבריאות, שוב פלונטר פוליטי, כחול לבן בקרב חזיתי נגד מערכת הבריאות, הם דורשים לסיים את הסגר. אנחנו איתך, יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, ערב טוב. ערב טוב איטל, שלום. כן, אז בלי ירידה בתחלואה, צפוי משרד הבריאות בגיבוי ראש הממשלה לדרוש את המשך הסגר. כן, אולי, אבל קודם כל נדבר על ההודעה שיוצאת מלשכת ראש הממשלה ומשרד הבריאות ממש על ב6:30 מסיבת עיתונאים מיוחדת שבה ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר הבריאות יולי אדלשטיין צפויים לשאת הצהרה לציבור. ככל הנראה משיחות שאני עושה עם גורמים בתוך משרד הבריאות, אני מבין שהם יבקשו לאור רפיון מסוים שניכר בקרב ההיענות לחיסונים, יפנו לציבור, יבקשו להעלות את שיעורי אחוזי המתחסנים בקרב הציבור הכללי, בני 40 ומטה, גם יבטיחו שכבר בימים הקרובים בשבוע הבא, ככל הנראה, הבטחה שכבר שמענו, אני חייב לומר, שגם יפתחו את החיסונים לאוכלוסיות צעירות יותר, קרי לגילי ה-20 וה-30, ולא רק מ-35 ומעלה. זה דבר אחד. מצד שני, אנחנו נמצאים פה בפלונטר, כמו שאמרת, בפלונטר פוליטי מאוד מאוד מורכב, כאשר כחול לבן מהווים קו מאוד מאוד לעומתי, כבר בישיבת הממשלה בשבוע שעבר, בתחילת שבוע, כאשר הם דרשו לעצור את הסגר כבר עכשיו, ללא תוכנית יציאה מסודרת, בטענה שהסגר כשל, ומנגד בממשלה, ובמיוחד במערכת הבריאות מתחננים וממש בצורה מפצירים, בצורה מאוד משמעותית, מהשר בני גנץ, ראש הממשלה הפריטטית, שיש לו זכות וטו על כל החלטות הממשלה, ובעצם מנסים להסביר ואומרים שהדחייה הזאת של 3 ימים בין לצאת מהסגר ביום שישי בבוקר לבין לצאת מהסגר ביום שני בבוקר, משמעותה עוד כמה מאות אלפים שיהיו עמידים וחסינים לפני החיסון, ולכן צריך לתת להזדמנות לאוכלוסייה המבוגרת לקבל עמידות וחסינות יותר גבוהה לפני שפותחים את המשק. כן, שאני לא לגמרי מצליחה להבין מה כחול לבן רוצים, כי אנחנו רואים עלייה במקדם ההדבקה, 8,000 נדבקים ביממה. האם אנחנו בפני התפרצות מחודשת? קודם כל זה נראה, מקדם הדבקה עולה ל-1, וכאשר מקדם הדבקה מגיע ל-1, זה אומר שאנחנו בהתפרצות מחודשת. מה בכחול לבן רוצים? בעיקר הם אומרים מה הם לא רוצים. הם טוענים שלא ייתכן שישראל תלך שוב פעם ותתאהב אולי לסגר, תמשיך לסגר ולא תמצא תוכנית חלופית או אסטרטגיית יציאה. למעשה גם לסגר הזה, הסגר השלישי, נכנסנו כאשר אין קריטריונים לאיך יוצאים ממנו. אנחנו יודעים לומר מתי אנחנו נכנסים, ואנחנו לא יודעים לומר מתי הייתה נכונה לצאת, ובעצם הם אומרים שזה פוגע באמון הציבור, ואומרים בואו נפתח הכל עכשיו, נפתח בצורה מדורגת, ניתן אולי מתווה משלנו שהם הציגו בישיבת הממשלה ביום שישי, לאיך הם חושבים שצריך לצאת מהסגר. הם משמשים גם בחבורת שורת מומחים, פורום מועצה ציבורית קצת שנויה במחלוקת, ומנסים להציג את העמדה שלהם. נראה שזה יותר מניעים פוליטיים. אני מזכיר לך רק בסיבוב הקודם, הסיבה היחידה שגנץ הסכים לסגר החדש, לסגר השלישי, זה הוא התנה אותו בכך שיפתחו את מצא החיסונים גם לתיכוניסטים. זאת אומרת, ההחלטה שהייתה אמורה להיות החלטה מקצועית גרידה לגבי תיעדוף וחוציות החיסונים, הפכה להחלטה פוליטית כאשר החריגו את גילי 16-17 ונתנו להם להתחסן לפני אולי הורים לילדים בגני הילדים שאמורים לחזור לכאורה בשבוע הבא למערכות החינוך, והם לא קיבלו חיסון עדיין. כן, נראה באמת מה יעלה במסיבת העיתונאים הזו. יאיר קראוס, תודה רבה לך. תודה. בבקשה. רחפן צהלי נפל בדרום רצועת עזה במהלך פעילות מבצעית. לפי צהל לא קיים חשש לדליפת מידע. בתוך כך, חיזבאללה הודיע כי הפיל אתמול רחפן של צהל בדרום לבנון. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, אנחנו עם העדכון שלך. שלום ליטל וערב טוב. 3 אירועים שבהם רחפנים של צהל נופלים בידי האויב ב3 הימים האחרונים. זה קורה גם שלשום וגם הבוקר הזה.
אל מול רצועת עזה, כאשר החפנים של צה"ל נופלים לתוך שטח רצועת עזה. אתמול זה קורה בשטח דרום לבנון. כאשר אני למד על האירוע הזה, מסתבר שלא היה כאן נזק תדמיתי ולא נזק איכותי. כלומר, לא דלף כאן שום מידע, שכן למפעיל של הרחפן הזה, ברגע שהוא נופל בשטח אויב, הוא מיד מסוגל מרחוק למחוק את כל התוצר שלו, את כל הצילומים שהוא מביא. לכן לחיזבאללה ולחמאס אין מה לעשות הרבה מהתוצר הזה. מצד שני, אומרים לי בצהל שבסך הכל מדובר פה ברחפנים מאוד פשוטים, מאוד זולים, אפשר לרכוש אותם $10, והעלות שלהם היא כל כך זולה וכל כך פשוטה, שאפשר בהחלט לאבד שליטה עליהם, אם זה בגלל פגעי מזג אוויר או כל דבר אחר. במקביל גם, אם כבר דיברנו על הגזרה הצפונית, אז אחר הצהריים מנסה רועה צאן כביכול סורי, בחסות החיזבאללה, לחדור לשטח ישראל, כוחות צה"ל עוצרים אותו. שוב, מקרה דומה היה גם לפני כחודש וחודשיים, כאשר רועי צאן כביכול תמימים של החיזבאללה מנסים לחצות את הגדר משטח לבנון לכיוון הר דב. כאן הפעם זה קורה משטח סוריה. הגזרה בהחלט מתחממת, אבל צה"ל מבין שהעסק הזה צריך להילמד, לכן מפעילים גם את הרחפנים הללו. הם גם עוקבים אחרי אותו רועי צאן במקרה הזה, ואחרי גורמים עוימים באירועים האחרים. כך שבהחלט גם האירוע הזה מסתיים בשלום. כרגע הרועה הזה נחקר בידי כוחות הביטחון, ומן הסתם הוא יוחזר בחזרה לכשאומת שהוא בא. תודה. קובי, תודה רבה. ועכשיו אנחנו איתך, ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים. הכותרת שלך להיום, חודשו השיחות בין ישראל לרשות הפלסטינית. נכון, שתי שיחות טלפון התקיימו אתמול, לראשונה מזה 3 שנים, בין בכירי הרשות הפלסטינית לבין נציג הממשל האמריקאי של ביידן. השיחה האחת מתקיימת בין ראש הממשלה הפלסטיני וראש המודיעין לבין הדי עמר, שהתמנה באחרונה להיות עוזר שר החוץ האמריקאי, ויטפל כעת ביחסי ישראל והפלסטינים. את השיחה השנייה עורך איתו חוסיין השייח, השר הפלסטיני לעניינים אזרחיים, שגם אומר לנו הבוקר לערוץ 20, כי למעשה בכך הם מחדשים את היחסים הרשמיים במלואם מול הצד האמריקאי. נזכיר, מזה 3 שנים, מאז הועברה השגרירות האמריקאית לירושלים, נקטעו השיחות. מוחמד שטייר, ראש הממשלה הפלסטיני, אומר אתמול התקשורת, שוחחנו בין השאר על סיוע לאונרה, דיברנו על פתיחת משרדי אש"ף בוושינגטון, ועל פתיחתה של, של הקונסוליה האמריקאית במזרח ירושלים. אלא שמקור פלסטיני יודע דבר, אומר לנו בשעות האחרונות, שבין המסרים האמריקאים שעברו לפלסטינים עולה שישנו קושי לפתוח את משרד אש"ף בוושינגטון בשל תביעה נגד אש"ף מצד משפחה של חלל של קורבן טרור פלסטיני, ויש גם קושי לפתוח את הקונסוליה במזרח ירושלים כל עוד ישראל נמצאת תחת בחירות. נזכיר בעניין זה דברים שאמר ריצ'רד מילס, עוזר השגריר האמריקאי לאום, רק לפני מספר ימים, על כך שהוא מפציר בצדדים שלא לנקוט בצעדים חד צדדיים. כעת המאמץ הפלסטיני מתרכז בניסיון לכנס ועידת שלום בינלאומית בחסות הרביעייה. לסיכום, הפלסטינים חוצים ממכשול גדול בתחום יחסי חוץ, הם עסוקים כעת בשיקום יחסיהם עם מדינות ערב המתונות, וכעת הם ניצבים בפני אתגר פנימי חשוב מאוד בדמות הבחירות, גם למועצה המחוקקת וגם לנשיאות, ממש בחודשים הקרובים. כן, גם ישראל וגם הרשות בזמן בחירות. ברוך ידיד, תודה רבה. בבקשה. תודה. עכשיו פוליטיקה, נמשך גל הפרישות. שרת התפוצות עומר ינקלביץ' מכחול לבן הודיע היום כי החליטה לפרוש ולא להתמודד בבחירות הקרובות. עלל ביטון רוזן כתבנו, אנחנו עם העדכון שלך. כן, ערב טוב ליטל. אז אם כן, אנחנו יכולים לדווח כעת על פיצוץ מאוד גדול שהיה אתמול בציונות הדתית בין הבית היהודי לבין האיחוד הלאומי, רשימת הציונות הדתית החדשה, אם נרצה לקרוא לה. אז בסופו של דבר, בשעה 13:30, שני הצדדים מגיעים למבוי סתום, כל אחד הולך לדרכו, ואז במשך שעות ארוכות בקרב אנשיו של בצלאל סמוטריץ' מנסים להשיג את חגית משה ללא הצלחה. הדבר מגיע עד לכדי שבצלאל סמוטריץ' מגיע לביתה של חגית משה ללא כל הזמנה, ללא כל התראה מוקדמת, הוא פשוט נכנס לביתה, יושב איתה, שיחה חברית של 4 עיניים, אבל שגם לאחריה עדיין אין שום הסכם או איזשהו סיכום שמוביל לידי חתימה.
לאחר מכן, היום אנחנו גם יכולים להגיד שהרב אלי סדן התנדב לנסות לפשר בין השניים, ולבסוף ככה להביא לכדי סיכום שאולי יהיה כבר הערב. אנחנו מבינים שכרגע סלע המחלוקת היא דודי בן ציון, המקום השני בבית היהודי. האם הוא יהיה במקום 6 או שמה במקום טיפה יותר גבוה מכך? יתרה מכך, אנחנו גם יכולים להגיד שבסופו של דבר עדיין בצלאל סמוטריץ' לא רוצה את איתמר בן גביר כחלק מאותה רשימה מאוחדת, בניגוד לחגית משה שחושבת שצריך ללכת הפעם כל המפלגות ביחד בכדי לעבור את אחוז החסימה. עוד משפט קצר, מה שקורה כרגע בצד השמאלי של המפה, ציפי לבני כאמור בחוץ, בוגי אלון בחוץ, לא ברור עדיין מה מצבו של שר החוץ גבי אשכנזי, אבל כנראה שהאיחוד דווקא יבוא מכיוונה של מפלגת העבודה, שאולי תצרף לשורותיה את רון חולדאי, וגם אולי את עופר שלח. אנחנו כמובן ממשיכים, עוקבים ומעדכנים. כן, תודה אלל, ועכשיו אנחנו עוברים אליך, פרשננו המשפטי, עורך הדין יוסי פוקס. שוב, בג"ץ מתערב בחוקי יסוד. כן, אכן, בג"ץ ממשיך במגמה עקבית שלו להשיג את גבולה של הרשות המחוקקת. הפעם אפילו הרשות המחוקקת בקובעה כאספה מכוננת, כי מדובר בחוקי יסוד, אותם תיקונים לחוק יסוד הממשלה בנוגע לממשלת החילופים, וכן התיקונים בנוגע לדחיית התקציב. נאמר שבג"ץ דן בכלל בחוסר סמכות. אמר יפה יושב ראש הכנסת יריב לוין שגם להחלטה של בג"ץ, היא החלטה שלא, אין צורך במימושה כי היא מתקבלת בחוסר סמכות. וזה באמת מהלך עקבי של בגץ. בעבר אגב נזכיר שהדברים היו לא שפיטים, בגץ בכלל לא דן בחוקי יסוד, הרי מקור הסמכות בכלל לדון בחוקים ונסות לפסול אותם לשיטת בגץ, זה שלחוקי יסוד יש מעמד של מעין חוקה, ואם חוק רגיל נוגד את החוקה אז פוסלים אותו, אבל איך יכול להיות שבגץ ידון בחוקה עצמה? התשובה צריך להפנות לבגץ. כן, נראה באיזשהו מקום שמותר להם להתערב בהכל. בגץ גם מקבל היום עתירה שבה התבקש תיקון של תקנות הסגר, כך שימנע מחנויות חיוניות שרשאיות לפעול בימי סגר למכור מוצרים לא חיוניים. המשמעות שבתי העסק שמקיימים פעילות חיונית לא יוכלו למכור למעשה מוצרים לא חיוניים. אולי אתה תצליח להסביר לי מה ההיגיון? תראו, הנושא הזה של פסק הדין, פסק דין של סולברג, בעצם בא לפתור בעיה של אפליה אמיתית שהייתה כאשר אותם חנויות שהבסיס שלהם הוא ממכר של דברים חיוניים, כמו חנויות הפארם, הם מכרו למשל גם צעצועים, ומנגד חנויות צעצועים לא יכלו לפתוח את החנויות. יש פה באמת אפליה ופגיעה. אכן היה צריך למצוא דרך מיטבית שאולי ניתן יהיה לפתוח את זה לכולם, אבל בהינתן המצב הקיים, כן, שאי אפשר, בג"ץ בא למנוע את האפליה הזאת. ואגב, נציין לשבחו של השופט סולברג, אגב, לא מדובר בחוק או חוק יסוד, אלא רק בתקנה, וגם הוא לא ביטל אותה. הוא בעט את הכדור חזרה, והוא בעצם אומר לממשלה, תעשו תיקון שימנע את אותה אפליה. מעניין. יוסי פוקס, תודה רבה לך. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נעים ההצהרה המיוחדת של ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר הבריאות יולי אדלשטיין. מיד חוזרים. חזרנו, נזכיר כי בעוד זמן קצר תחל מסיבת העיתונאים או הצהרה מיוחדת של ראש הממשלה עם עדכוני הקורונה, אבל אנחנו מתחילים עכשיו עם החלק הארי, בוא נגיד, של התוכנית, הדיבייט שלנו. מצטרפים אליי שני יועצים אסטרטגיים, ארי גלהר וגלעד היימן. שלום לשניכם, מה שלומכם? שלום ליטל, אהלן. איך אתם מרגישים? מחוממים כבר? מתחילים. טוב, אז הרבה עניינים לפנינו, בואו נתחיל. שלום. שמי חן ברוז, איש עסקים ויזם מתל אביב. אנחנו בעלי עסקים שסוחבים על כתפינו את הנטל של מדינת ישראל, ממלאים את הקופה הציבורית מקום המדינה. אנחנו סגורים, סגורים, בזמן שהסופרים מוכרים את אותם מוצרים של חנויות הרחוב. איפה נשמע דבר כזה? איפה קבינט הקורונה? איפה ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו? תסתכל לאותם עצמאים בעיניים, לאותם בעלי משפחות שקורסות. אתם מתווכחים יום חמישי או ראשון, יום שישי או עוד שבועיים. מתי נסגור, מתי נפתח, תו ירוק, תו סגול. חבר'ה, את אותן משפחות שקורסות וכבר לא יפתחו יותר, זה לא מעניין הצבע.
כן, אז בעלי העסקים מתלוננים, אבל סגן שר הבריאות יואב קיש אומר היום כי לאור העלייה בתחלואה הוא מתנגד לפתיחת המשק ומערכת החינוך עכשיו, אפילו לא בתחילת השבוע. מהצד השני, כחול לבן מבקשת לפתוח את הסגר. גלעד ואירי, איפה אתם עם הסגר? הסגר צריך להיגמר כשהוא יוכל להיגמר. הסגר צריך להיגמר כשנדע שאנחנו לא נלך לסגר רביעי וחמישי. בצד שני, חייבים לתת פתרון לעצמאים, חייבים לתת פתרון לילדים שנמצאים בבית כבר כמעט שנה שלמה. הרעיון הוא לא להגיד, לא לסגור, הוא רעיון, אם צריך, סוגרים, אבל נותנים את כל המענים לציבור הזה, כי בסופו של דבר, אם אנחנו נצא מהסגר ולא יהיו עסקים, אז המצב החברתי, המצב הכלכלי יהיה על הפנים. אז בסופו של דבר אנחנו צריכים לסגור, אבל לעשות זה באחריות ולתת להם את התמיכה הכלכלית שמגיעה להם. אתה אומר אבל גלעד, הילדים צריכים לחזור ללימודים, אבל אין שקיפות עכשיו בנתוני ההתחסנות למשל של המורים. אז איך נוכל להחזיר את התלמידים לבתי הספר כשגם אנחנו לא יודעים אפילו כמה מורים התחסנו? אני מצפה ממשרד החינוך שידע כמה מורים התחסנו. אני מצפה ממשרד החינוך שיעשה את הכל כדי שכמה שיותר מורים יתחסנו. יכול להיות מאוד שגם בשלב מסוים מורים שלא התחסנו. אתם מלמדים בזום מהבית, אבל הילדים יכולים לבוא לבתי הספר. המדינה צריכה לעשות את החישוב כל הזמן בין בין הצורך הרפואי לצורך הכלכלי, לצורך הבריאותי, לצורך הנפשי. ואם לא עושים את האיזון הזה, אנחנו בסוף נגמור את השנה או את מה שזה לא את התקופה הזאת, שאולי נהיה בלי קורונה, אבל נהיה עם המון המון בעיות אחרות. כן, כשארי בינתיים מהצד השני, אתה יודע, המוטציה הבריטית, אנחנו רואים 8,000 מתבקים ביממה, נראה שההשפעת החיסונים עוד לא ב-100% התחילה להראות אותותיה, אולי הפתרון הוא כן להשאיר הכל סגור עד שהתמונה לא תתבהר. אין ברירה אלא להשאיר הכל סגור עד שהתמונה תתבהר. אני חושב שאת יודעת, גם המספרים בסופו של דבר מדברים בעד עצמם כרגע. זאת אומרת, ככל שהתחלואה עולה והמספרים מורגשים בבתי החולים, אז זאת האופציה היחידה. נדמה לי שצריך להגיד פשוט לצופים ולכל מי שמתעניין, אם זה, את יודעת, הזעקה של השולמנים שהייתה שמה. יש פה כאוס פוליטי. זה המצב שכרגע אנחנו נמצאים. שני צדדים שרבים, או בעיקר צד אחד שמה שנקרא התפרק והפסיד, ולכן מערים קשיים. והדבר המתבקש הסיטואציה הזאת הוא על הצופים ועל האנשים שמתעניינים בדבר הזה, כן. להבין את האירוע, להבין שזה המצב, וכל מי שמחפש למצוא רגע למה עשו ככה או לא ככה, חברים, זה המצב, העסק פה לא עובד בדיוק כמו שצריך, אבל יחד עם זאת גם יש היגיון, ואם המספרים עולים, אז אין מה לעשות, צריך גם להשאיר את זה עד ליום ראשון, וכל yeah, הוויכוח אבל... רק במילה ליטל וגלעד, yeah. זה לא אם זה ייפתח ביום חמישי או ראשון, כי אין לזה שום משמעות להגיד, למה לא אומרים מראש, עוד יום לפה, עוד יום לשם, המצב קודם מחייב שירדו המספרים. מהצד השני יש מי שיגיד לך, זה לא ממש סגר, אנשים בחוץ נוסעים לעבודה, חוזרים, המשטרה לא לגמרי יוצרת את כל הרכבים, אולי צריך סגר יותר הרמטי כמו שראינו בסגרים בעבר. אין דרך לעשות סגר יותר הרמטי, בסופו של דבר אם הציבור לא מקשיב לסגר, אז הוא לא מקשיב לסגר, זה לא, אולי אם ייתנו קצת יותר כנסות, אז אולי זה ימנע איזשהו משהו, השורה התחתונה, המדינה מונעת מאנשים את הסיבות לצאת החוצה, ומשכך היא מצפה שהמצב ירד. אין עוד כלים שאנחנו מכירים. יש כלי אחד, יש כלי אחד שלא השתמשו בו, וזה הכלי של האכיפה, שאנשים שיאמינו שהאכיפה היא שוויונית. השתמשו בו. אם השתמשו בו, אבל באכיפה מאוד מאוד בררנית, כשאנשים יודעים שבמקום אחד אוכפים בצורה אחת, במקום שני אוכפים בצורה אחרת, תשמע, עד לפני... תגיד חרדים, לא? לא, אני אומר, לא אכפת לי מי זה מה, זה לא משנה. בסוף אתה רוצה לדעת כאזרח שבתל אביב אוכפים כמו בתמרה ובתמרה אוכפים כמו בבני ברק לצורך העניין. זה מה שמעניין אותי כאזרח. לא מעניין אותי לא חרדים, לא ערבים, לא חילונים, לא שום דבר. מעניין אותי לדעת שהמשטרה, שהמדינה בעצם מתייחסת אליי כמו לכל אזרח אחר. וזה לדעתי חלק גדול מהתסכול שקיים פה היום. כי הרבה מאוד, גם הרבה מאוד מבעלי עסקים, הרבה מאוד מהאנשים מרגישים שאם העסק שלהם היה אולי במקום אחר, אז אולי היו אוכפים את הקורונה בצורה אחרת. אבל אולי באיזשהו מקום, אני רוצה לשאול לשניכם, זה ממש לא חרדי לחילונים. אולי באיזשהו מקום, זאת הייתה הבעיה מתחילת משבר הקורונה, שאפשרו הפגנות בבלפור, הצטופפויות בבלפור זה בסדר, לוויות זה לא בסדר, הייתה מין אי בהירות במה מותר, מה אסור, והציבור איבד אמון. תראי, קודם כל כן, הציבור איבד אמון, כי הוא ראה את מה שמתרחש, ובהקשר הזה צריך להגיד, צריך לדבר על הנקודה המרכזית, וזה הפריבילגים מבלפור, שלהם מותר מה שלאחרים אסור. ואם צריך לחפש פה אשמים, את יודעת, אז אני חושב שדווקא אולי מה שנקרא בנימין נתניהו יכול לזכות בתואר הזה, ומהסיבה אחת והיחידה, שבנימין נתניהו, ראש ממשלת ישראל, פשוט, אני לא יודע ממה זה, אבל אולי זה מסרב להתעמת מול ישראל הראשונה, מול המפגינים האלה, ולחפוך את הסיפור הזה. אתה יודע מה מוזר?
אתה מצאת את בלפור, שמע, היו הפגנות בבלפור, אנשים יצאו להפגין, זה לא בסדר שאנשים יצאו להפגין, אבל אנשים גם יצאו לרחובות בהלוויות, ואנשים יצאו לרחובות בתפילות, או לא, או בתוך בתי כנסת בתפילות, שזה יותר נורא. אני חושב שהתפקיד שלנו כאזרחים זה לא להגיד בלפור ולא להגיד חרדים, אלא להסתכל ולהגיד, יש בעיות, היו בעיות בבלפור, היו בעיות בבני ברק, היו בעיות בירושלים, היו בעיות ביישובים ערבים, היו בעיות. בוא לא ננסה, זה לא ישראל הראשונה מול ישראל השנייה, בסוף כולנו בישראל הזאת, וכולנו גם נדבקים אחד מהשני. אתה אומר זה לא ישראל הראשונה, ישראל השנייה, אבל כשיש לוויית ענק בבני ברק, כל התקשורת מפמפמת את התמונות, לאף אחד לא אכפת מה קורה בבלפור, שאנשים שם בלי מסכות, שרוקדים במעגלי יוגה, עשרות אנשים, זה לא מעניין אף אחד. אגב, לא רק זה, מסיבות אבל... בצ'רס קלור בתל אביב, ראינו כל התמונות האלה, דברים שראינו בעיניים. וראינו גם אכיפה בכיכר דיזנגוף על איזה מישהו שיצא לשתות קפה. ראינו את זה. ראינו את זה גם במקומות אחרים, גלעד, אבל זה בדיוק הסיפור, שההפגנה היא מותרת ברישיון. וכל הדברים האחרים אינם מותרים. זה בדיוק הסיפור, שיש מישהו שמותר לו ויש מישהו שאסור לו, והדבר הזה יוצר מרמור וחוסר הבנה וחוסר אמון וכעס בקרב הציבורים האלה, שלהם אסור ולאחרים מותר. אין מה לעשות, זה תמונת ראי. נכון, ובצד שני אתה רואה אנשים שהולכים להתפלל, ואנשים אחרים מתמרמרים, לא בחמישה ולא בעשרה, ואנשים אחרים מתמרמרים. אם כל אחד מאיתנו יתמרמר מהשני, לא נגיע לשום מקום בסוף. אז אנחנו רואים שבמודיעין עילית יש 12,000 נדבקים חיוביים, אחד מכל 3 מתושבי השכונה נדבק. אני רוצה לשאול אתכם, אולי צריך לעשות איזשהו סגר דיפרנציאלי, לחתר ערים ספציפיות, או להטיל סגר. קודם כל זה אומר שיש בעיה בריכוזים החרדים, ואי אפשר להתעלם מזה. זאת אומרת, אפשר לדבר על בלפור כמה שרוצים, אבל כשרואים את המספרים, מבינים שהמספרים במודיעין עילית יותר קשים מהמספרים במודיעין או בתל אביב, ולכן צריך להסתכל על זה ולתת לזה את המענה כמו שצריך. ברור, אנחנו דיברנו על הרמזור מההתחלה, אף אחד לא עשה מעולם רמזור כאן. זה גם לא לגמרי עבד. זה לא ניסה, אף אחד לא ניסה. המדינה זו קטנה, אנשים נוסעים מעיר אחת לעיר שנייה. גם זה נכון, זה לא אומר שזה קל, אבל לא ניסו. תראו, בכל מה שקשור לצורך העניין לערים החרדיות, סגר דיפרנציאלי או, יודעת, או ככה פעולות אחרות, צריך לומר בהקשר הזה, בגל הראשון הרשויות החרדיות נכנסו תחת האחריות, תחת בעצם ההובלה של הטיפול בערים שלהן, אבל מהרגע שמשרד הבריאות ופקידים שונים בתוך המערכת הזאת לא ידעו לתקשר עם הרשויות החרדיות, לא ידעו להבין את הצרכים, דיברו אליהם בהוראות ופקודות ולא במקום של לייצר איזשהו, את יודעת, שיתוף פעולה והבנה תהליכית של הדבר הזה, אז הגענו למקום ש... אנחנו רואים מה קורה שם, יש חוסר אמון בין המערכות, וזה שיש מספרים גבוהים, אני לא יודע, אני קצת פחות נוטה להתרגש מזה בסופו של דבר. לא, אבל זה מעיד על בעיה, שמה, בסוף כשיש לך מספר גבוה, זה אומר שאנשים לא מקפידים, נקודה. נכון, אבל יש לזה גם נתונים, יש לזה גם סיבות אובייקטיביות, למה אנחנו רואים מן הסתם שם, למה אנחנו רואים שם מספרים יותר גבוהים. הסיפור הוא בסוף ששמים פנס מוגזם, לא פרופורציונלי על החברה החרדית, בעיקר על החולאים הקטנים שלה, בעוד שעל חברות אחרות לא שמים לא פנס ולא שום דבר, ומתעלמים מכל הבעיות האלה, וכך אנחנו מקבלים תמונה מעוותת שהצרכן הישראלי רואה רק חרדים, חרדים, ועוד מילה אחת, הטבע האנושי הוא לסנוע. אם מספרים לי שמישהו רע, אז אני אסנה אותו. אם מספרים לי כמה הוא מקסים, אני אוהב אותו. וכשמספרים לחילונים כל היום כמה חרדים הם נוראים, אז טבעי שהם יסנאו חרדים. כן, אז זה לוקח אותנו בדיוק לעניין הבא שלנו. ארי, בואו נעבור לנושא הבא. הפריירים הולכים לצבא. הפריירים הולכים לעבוד. הפריירים משלמים מיסים. הפריירים משאירים את הילדים בבית. ב-23 במרץ. הפריירים יעשו סוף לחוסר השוויון. ליברמן, סוף לשלטון החרדים. כן, אז ליברמן יוצא בקמפיין הסתה חריף נגד הציבור החרדי. קצת מזכיר קמפיינים נשכחים של יאיר לפיד, לא? לי זה מזכיר קמפיינים של ליברמן, דרך אגב. פשוט הוא שינה, קודם זה היו ערבים, עכשיו זה חרדים. ליברמן מאוד נבנה תמיד מגזענות, הוא פשוט משנה את הקורבנות של אותה גזענות. זה עבד לו אז, הוא חושב שזה יעבוד לו עכשיו, ולצערי, כמו שאמרתי, יש אנשים שקונים את הסחורה הזו, אבל הסחורה הזו בסוף היא אולי טובה באופן רגעי לליברמן, היא רעה מאוד לחברה הישראלית. זה מה שעובד אבל בתקופת בחירות, לא? קמפיין הפחדה, הרי ראינו גם את הקמפיין של כחול לבן, שדיבר על ממשלה ליברלית, מדינה ליברלית, חילונית, זה היה כל הקו של כחול לבן. נכון, זה עובד, זה עובד, זה גם עבד לנתניהו בשלבים מסוימים, זה עבד לכחול לבן, זה עובד לליברמן.
אולי נגיד, אולי יש לצריך רק לקוות, שאולי בבחירות האלה זה גם פחות יעבוד. זאת התקווה שלי, שזה יעבוד למפלגות שמדברות בצורה, שמסתוגעות לתושבים בכבוד, בכבוד לחשיבה, שנותנות להם את הקרדיט שהם יכולים להבין, להבדיל בין התנהלות לא נכונה לבין שנאה. ליברמן רוכב על הנמר הזה של הגזענות והשנאה תמיד. אז ארי, איך אתה מרגיש כשכל פעם משתמשים בחרדים כשק חבטות פוליטי לצורכי מנדטים? התרגלנו, זה לא, ליברמן לא המציא את זה, אין ספק שליברמן, כמו שגלעד אמר, לקח את זה כמה צעדים קדימה, אבל אני זוכר עוד משנים עברו, יום למחרת חתימת הסכם קואליציוני של מפלגות חרדיות עם לא משנה איזה ממשלה, היא בדרך כלל ממשלת ימין, אז הכותרות בעיתונים לאחר מכן הם כמה מיליארדים יעלה לציבור הישראלי השותפות הקואליציונית הזאת. אין חדש תחת השמש, צריך להגיע רק אם להתייחס לליברמן גם עשה כינס הערב מסיבת עיתונאים, עקבתי אחריה בפייסבוק, הוא דור, באמת, דור אחרון לדור, נציג אחרון לדור ישן של הפוליטיקה הישראלית. היה שם איזשהו מופע, באמת, מריב כזה של זכר האלפא שמקבץ סביבו את כל האנשים, וכזה הם עולים אחריו, הוא קורא בשמותיהם, עולים, והוא אז עושה כזה, נותן לכל אחד כיף, אגב, לא תמיד ברור, אם יש שמות, אין שמות, ואז עושה, תודה, תודה. אז יש משהו ליברמן, אתה עושה חיפוי טוב, ארי. הוא גם, תודה. בסופו של דבר, הוא לא ממציא כלום, הוא פשוט אומר את הדברים הכי ישנים, את הטריקים הכי גנריים בסיפור הזה, ואסיים שוב עם הסכמה עם גלעד, בתקווה שזה יפסיק לעבוד על הציבור הישראלי. ליברמן אנחנו יכולים להסכים, ואני חושב שבאמת לאט לאט אנחנו גם בסוף זה לא יעבוד, זה עבד וזה יפסיק לעבוד מתישהו. אולי גם בבחירות הקרובות זה יפסיק לעבוד. אולי כן ואולי אולי. לא. נראה. אבל ונראה. יפה, הגענו להסכמה. כן. בואו נעבור לעניין הבא. תחוסו על ההורים שלכם, על השכנים שלכם, על המכרים שלכם. והנה אני רוצה פה להודיע בשידור ישיר, להודיע פה הודעה חשובה. עיריית לא תגבש עכשיו רשימה של סנקציות. מי שלא יתחסן לא יוכל לקבל שירותים מהעירייה. לא יוכל, הילדים שלו לא יוכלו להגיע למערכת החינוך. כן, ראש עיריית לוד, יאיר רביבו, עלה לשידור חי בפייסבוק, ממתחם חיסונים, איים להפעיל סנקציות נגד תושבים שימנעו מההליך, והוא אומר להם, לא תוכלו להגיע לא לשוק העירוני, ילדים לא יוכלו להגיע למערכת החינוך, כך לדבריו. בוא נתחיל איתך, גלעד, דרך נכונה לתמרץ אנשים להתחסן? אני חושב שחיסונים זה הדבר הכי חשוב כרגע לחברה הישראלית, באמת, חשוב להתחסן, כי זה הדרך היחידה של כולנו לצאת מזה, אבל מה שקרה, הדברים האלה של רביבו זה חוצפה. זאת אומרת, ראש עיר לא יכול להטיל סנקציות על אזרחים. זה לא סמכותו, ובסופו של דבר זה גם יפגע, כי זה רק יעודד אותם לא להתחסן, זה רק יעודד אותם לעשות דווקא. כן, אבל הוא אומר, גלעד, זה נראה לי כמו איזשהו סרטון פופוליסטי שרוצה להראות שיש לו כוח, יכול להיות מוצא גם קשור. אבל הוא אומר, גלעד, אין מספיק הסברה לציבור, יש למעלה מ-1,000 חולים בלוד, בכל יום 100 חולים חדשים, הוא אומר, אני רוצה קצת לנער את המערכת. הוא מוזמן להסביר, הוא מוזמן לעשות מה שצריך, מה שהמדינה עושה, מה שעושה משרד הבריאות, מה שעושים כולם. הוא לא יכול להחליט על דעת עצמו שהוא קובע חוק אחד לכאלה וחוק אחד לאנשים אחרים, כשאסור לו לעשות את זה. זה נראה כמו איזה צד פופוליסטי, הוא יודע שהוא לא יוכל לעשות את זה. אני לא בטוח שאין פה גם כל מיני עניינים קצת של יהודים ערבים, אני לא בדקתי את זה עד הסוף, לא יודע. איך זה קשור יהודים ערבים? לא, זה עיר מעורבת בסופו של דבר. אבל איך זה קשור? הוא לא רוצה שאנשים יהיו בריאים? אני חושב שבסוף הנתונים שכמו אצל החרדים, גם אחוזי התחסנות אצל הערבים יותר נמוכים, אבל הדרך לטפל בזה היא לא בלאיים עליהם שלא יוכלו להיכנס לשוק. אז אני רוצה לעצור אתכם, יש לכם עוד תובנות מעניינות, אבל ראש הממשלה בנימין נתניהו מתחיל עכשיו עם מסיבת העיתונאים, בואו נעבור לשם. טוב, עזוב את זה בבקשה. אוקיי, תודה. אנחנו בעיצומו של מרוץ בין מבצע החיסונים הענק שלנו, חוזרים לחיים לבין המוטציה. מבצע החיסונים הזה הוא המפתח שלנו לתוכנית היציאה מהקורונה. כשאני אומר שהמוטציה מכה בנו, היא מכה בכל העולם. כרגע בגרמניה מדברים על הערכת מצב חירום עד יוני. במדינות אחרות מעריכים את הסגר האדוק לשבועות רבים. בבריטניה נפטרו, מתו פי שלושה אנשים מישראל, וכל אחד הוא כמובן עבדה. גם בנו מכה המוטציה, אני מבקש להראות לכם באיזה מידה היא התפשטה. זו המוטציה, המוטציה הייתה הנקודה הזאת, והנקודה הזאת
לפני חודש וחצי. זה מה שיש כרגע. זה היה רק לפני כמה ימים כ-70% מסך הדגימות שלנו. כרגע זה כנראה עומד על 80%. זה התפשטות עצומה ומהירה. עכשיו, מה זה עושה מבחינת מתים, ומה זה עושה מבחינת חולים קשה, מה שמאתגר את מערכת הבריאות שלנו. בואו נסתכל קודם על המתים. מה שאתם רואים פה זה ש-97% מהמתים זה נמצא בתוך קבוצות הגיל של 50 ומעלה. כמעט 100% מהמתים נמצאים שם. בואו נראה מה זה עושה מבחינת החולים הקשים. 93% מהחולים הקשים נמצאים בקבוצות הגיל של 50 פלוס. זה דבר שהוא מכה בנו, אבל הוא מכה בצורה מאוד ברורה. אם השתלטנו על המחלה בגילאים האלה, אם הצלחנו לחסן ולהגן על אנשים שהם 50 פלוס, במידה רבה אנחנו בדרך לניצחון על הקורונה. כמובן, אם לא תהיה מוטעות, כמו מוטציות חדשות שיכולות להיכנס לישראל, שאנחנו לא מכירים, ולכן אנחנו סוגרים כמובן את הגבולות כפי שאתם מכירים. לכן אני מציב היום יעד לאומי שהוא הבסיס ליציאה שלנו מהקורונה. לחסן לפחות 90% מגילי ה-50 פלוס תוך שבועיים. זה יעד שהוא בר השגה, משום שכרגע 77% מחוסנים. כבר היום 77% מחוסנים. אנחנו מקווים להשלים את זה בשבועיים הקרובים. אני קורא לכן, לכל מי שצופה בי הערב, אם את לא התחסנת, אם אתה לא התחסנת, לכו להתחסן. זה חשוב לא רק לכם, זה חשוב גם לכולנו. משום שזה מאפשר לנו לפתוח את המשק שלנו בהדרגה, אבל זה מאפשר לנו מעל כל דבר אחר להציל נפשות. ואני רוצה להגיד לכם, כל יום קובע. הנה הוויכוח שהיה בממשלה, פשוט להבין את זה. הנה המשמעות של עוד 3 ימי סגר, זה עוד כ-200,000 איש אנשים מוגנים. כלומר, אנשים שעברו את החיסון השני פלוס שבוע. עוד 200,000 איש, מתוכם 120,000 איש אנשים מעל גיל 50 פלוס. זאת אומרת, מעל גיל 50. זה פשוט הצלת נפשות. חיסון גילאי 50 פלוס מאפשר לנו לצאת בהדרגה, להציל חיים רבים, לפתוח את הכלכלה, ובכך גם להפוך את כלכלת מדינת ישראל לכלכלה שצומחת הכי מהר בעולם. אני יודע שאנחנו לא מתכוונים לעשות את זה בלחכות עם הפתיחה, אנחנו נתחיל בפתיחה הדרגתית, כבר בשבוע הבא, אבל נצא בצורה זהירה. אני אביא את היעד הלאומי הזה לממשלה, ואנחנו נביא את זה יחד עם תוכנית היציאה שלנו. אני מדגיש שוב, אנחנו נצא בזהירות, בדיוק מהסיבה שראיתם כאן ומה שקורה בכל העולם. אנחנו אומה אחת, אנחנו נתגבר על זה, ואני קורא לכולם, ליהודים, למוסלמים, לנוצרים, לדרוזים, לדתיים, לחילונים, לכולם, לכו להתחסן. איננו מעכבים את החיסונים של כל השאר, זה נעשה לפי התעדוף של משרד הבריאות, אבל קודם כל אני קורא לאלה שהם מעל גיל 50, לכו והתחסנו מיד. שר הבריאות, בבקשה. תודה, ראש הממשלה. מחר הממשלה תצטרך להחליט על המשך הסגר. בנוסף לעניין שכבר הזכיר כאן ראש הממשלה, של הפער הזה בין מה שביקשנו יום ראשון בערב לבין פתיחה ביום שישי בבוקר, הוא פער של כ-200,000 אנשים נוספים, מתוכם הרוב זה אנשים בגילאי הסיכון, מוגנים או לא מוגנים. יש עוד דבר נוסף שצריך להבין, וכל אחד מאיתנו מבין. אחרי הסגר הארוך והקשה הזה, אם אנחנו פותחים לקראת סוף השבוע, כולנו נראה מגעים חברתיים עם המשפחה, עם החברים, אין סוף. מסחר במידה ויפתח,
ימשוך אליו מיליוני אנשים, היום הזה יכונה בהמשך יום שישי השחור. אנחנו צריכים להימנע מזה, ואני מקווה שחבריי בממשלה יבינו את הדבר הפשוט שאני מדבר עליו. אנחנו בימים הקרובים נסכם את הישיבות שלנו שאנחנו כבר מקיימים, גם עם משרד החינוך, לגבי פתיחה זהירה של שנת הלימודים, גם עם סקטורים שונים במשק שקשה להם, במסחר, בעסקים השונים, בתיירות, ואנחנו נציג את התוכנית הזהירה וההדרגתית של היציאה מן הסגר. צריך להבין דבר פשוט. אם אנחנו נעמוד ביעד של החיסון, הגרף העולה של המתחסנים מעל גיל 50 יאפשר לנו לצייר לצידו עוד גרף של הפתיחה במשק. אחד יעקב אחרי השני. אני אשמח אם תשימו את הנתונים שלנו של המתחסנים כרגע. אתם רואים כאן שאנחנו במספרים מצוינים של יותר משלושה מיליון איש שכבר קיבלו את המנה הראשונה, מתוכם 1,382,000 הם אנשים שכבר זכאי תעודת מתחסן, וזה סך הכל כמעט 5 מיליון, מספר לא יאומן, כמעט 5 מיליון אנשים שכבר קיבלו לפחות מנה אחת, לפחות זריקה אחת. זה מספר הזריקות כאן. נתונים מצוינים, אבל כל בר דעת מבין שזה עדיין לא מספיק. וכאן אנחנו רואים את הדברים עליהם דיבר ראש הממשלה. סך הכל זה המספר, 440,000 איש מעל גיל 50 הם היעד שלנו. ברור לגמרי שאנחנו רואים כרגע קצת ירידה בהיענות לחיסונים. מי שרצה להתחסן הגיע מיד לקופות החולים שבאמת עושות עבודה מדהימה. אנחנו עכשיו הנחינו את קופות החולים לעשות כל מאמץ להעלות את המספרים עוד ועוד ועוד כדי להגיע לאותו יעד של יותר מ-90% התחסנות בגילאים האלה. אני רוצה לומר בצורה חד משמעית, גם צעירים יותר צריכים להתחסן. אנחנו שוקלים להוריד את גיל המתחסנים כבר בימים הקרובים כדי לאפשר לקופות להראות את מלוא העוצמה שלהן במבצע החיסונים. ואני גם מוסיף שבדיונים שלנו החלטנו שצבע היישוב לאחר יציאה מן הסגר, אותו ירוק, צהוב, כתום, אדום מפורסם, בין היתר יהיה תלוי באחוז המתחסנים באותו יישוב, באותה רשות מקומית, בשילוב ודאי עם נתונים נוספים. אנחנו צריכים להגיע לשם, אפשר להגיע לשם, זה תלוי בכל אחד וכל אחת מאיתנו. צריך להבין שפרט לדאגה לעצמך או לעצמך, כשאתה הולך להתחסן, אתה דואג גם לפתיחת המשק, לפתיחת התרבות, לחיים החברתיים, דואג בעצם לכל הסביבה שלך. זאת אחריות משותפת של כולנו. נכון, אין חובה חוקית ללכת להתחסן, אבל יש חובה אזרחית. ואהבת לרעך כמוך, בין היתר זה ללכת, לקבל את החיסון, לשמור על עצמך, לשמור על הסובבים אותך, לשמור על מערכת הבריאות שלנו. זה בידיים שלנו, אפשר לחזור לחיים, בואו נעמוד ביעדים האלה. תודה. תודה, אנחנו עוברים עכשיו לשאלות. ראש הממשלה, בבקשה. יערה שפירא, 11, בבקשה. בבקשה.
תודה, אדוני. אני מקבלת ברגע הזה הודעה מטעם דוברות כחול לבן. הם כותבים שהם ידרשו בישיבת הממשלה הקרובה להסיר את מגבלת האלף מטר לצד המשך המגבלות על התקהלויות. רציתי לשמוע אם זה דבר שאתם תסכימו לו. ושאלה שנייה ברשותך, בעוד שדובאי היא כרגע מדינה שממנה כל החוזרים צריכים לשהות במלוניות, אתה אמור לנסוע בשבוע הבא לאיחוד האמירויות. רציתי לשאול אם זה העיתוי הנכון, האם זו נסיעה הכרחית ברגע הזה. לגבי הבקשות השונות, לגבי הקלות, אני מציע קודם כל שילמדו את הנתונים ויבינו את הדברים החשובים. אנחנו משחקים כאן בדיני נפשות. אנחנו צריכים לצאת בצורה אחראית. אין מקום לפופוליזם. יש מקום שכל אזרח ישמע את מה שהראינו כאן. ותראה את זה בבקשה עוד פעם, את מספר המתים לפי האחוזים, לפי הגילאים. תראה את זה בבקשה. אני רוצה שכל אזרח יבין את זה, כל אזרח וכל אזרחית במדינת ישראל. אני חושב שמן הראוי שלא רק אתם, ערוץ הראשון וערוץ 20 משדרו את הדברים החשובים שאמרנו כאן, אלא שכל אזרח ואזרחית יקבל את מלוא הדברים שאנחנו אומרים, כי אנחנו דנים בדיני נפשות. אפשר להתעלם מזה? אפשר להתעלם מהעובדה שאם אנחנו לא זהירים בפתיחה, אנחנו פשוט דנים הרבה אנשים למוות או למחלה קשה. ואנחנו מאמיסים על בתי החולים שלנו. ולכן היציאה צריכה להיות מודרגת. זה לא צריך להיות תחרות בפופוליסטיקה, זה צריך להיות תחרות באחריות. ואת זה אנחנו לא רואים. ואנחנו מבקשים כאן, אני פונה לכולם, להתעלות. להתעלות מעל כל שיקול אחר, כי אנחנו יכולים לנצח. ולנצח בגדול. והסיבה שאנחנו יכולים לעשות מה שמדינות אחרות שציינתי, ורבות רבות אחרות שלא ציינתי, אינן יכולות לעשות. זה משום שיש לנו מיליוני חיסונים, חיסון לכל אזרח. ומערכת שמפיצה אותם במהירות רבה מאוד, וגם מענות ציבורית גבוהה. שלושת הדברים האלה נותנים לנו את היכולת לנצח את הקורונה. אבל אי אפשר לנצח את הקורונה אם אנחנו רוצים בראש להפסיד בתחרות בין המוטציה לבין החיסונים. החיסונים זה המפתח לניצחון בקורונה. ולכן אנחנו נדון בזה כמובן, בדיונים, אבל זה לא יכול להיות הפופוליסטיקה הזאת. דרושה אחריות, זה הדבר הראשון. את הביקור בדובאי דחינו פעמיים בגלל סגרים. יש לו חשיבות ביטחונית ולאומית ובינלאומית גדולה, אבל צמצמתי אותו, לבקשתי, משלושה ימים לשלוש שעות. שלוש שעות, זכה, זה לא ביקור בדובאי. זה באבו דאבי. לא יהיה ביקור בדובאי. זה באבו דאבי, ייתכן גם ביקור בזק בבחרן, שתי מדינות שקרתו איתנו בריתות שלום, ואנחנו, יש לנו הרבה מה לדבר איתם, כולל אפילו בנושאים שקשורים בקורונה, אבל כפי שאתם יודעים, גם נושאים חשובים רבים אחרים. כן, בבקשה. כן, אלאל ביטון, ערוץ 20. אדוני ראש הממשלה, הבכירים בממשלה טוענים שבבקשתו של גנץ לפתוח את הסגר ביום שישי, למעשה הוא עלול להשית אסון שמשמעותו עוד אלפי נפטרים בישראל. האם אתה מסכים עם האמירה הזאת? שאלה שנייה, האם מדינת ישראל אכן מעבירה חיסונים לאזרחי הרשות? ובמידה וכן, מה היקף הכמות אותה מעבירה ומתכוונת להעביר בהמשך? אנחנו העברנו 5,000 חיסונים, לא מחוסנים, 5,000 חיסונים, לרשות הפלסטינית בהמלצת המתפ"ש, אחרי שבררנו את זה גם עם גורמי משרד הבריאות. אנחנו, בניגוד למה שאומרים, אנחנו לא אי. אנחנו לא ניו זילנד ואנחנו לא אוסטרליה. אנחנו מחוברים עם הפלסטינים, הם עובדים פה, הם מגיעים לכאן, לפעמים מעבר למותר, אבל גם מה שמותר זה לא מעט. וגם כשאנחנו סוגרים את גשרי הירדן, כפי שהוריתי לעשות, עדיין המעטפת אינה הרמטית. ולכן יש לנו אינטרס עליון, קודם כל באינטרס שלנו, שלא תהיה שם תחלואה גבוהה ושתהיה השתלטות. זה מתחיל כמו פה בצוותים הרפואיים, ו-5,000 המנות הללו נועדו לצוותים הרפואיים, ועל כן השארתי זאת. ואני חושב שזה צעד נכון. אבל כמובן, אנחנו מעבירים לא רק לפלסטינים, אלא גם להרבה מאוד מדינות ומנהיגים שפונים אליי, הרבה מאוד. שאנחנו קודם נחסן את אזרחי מדינת ישראל, ואחר כך אנחנו נפעל בהתאם ליכולתנו ביחס לבקשות אחרות. ביחס לשאלה ששאלת לגבי העמדה של כחול לבן, אני רוצה לחזור ולהראות לכם שני דברים. אחד, 97% מהמתים
מתקבצים בגילאים מעל 50 פלוס. ומבצע החיסונים המהיר במקביל ליציאה מודרגת, זה המפתח לנצח את הקורונה. עכשיו תראו את המשמעות של כל יום, שלושת הימים שדיברנו עליהם. שלושת הימים. הנה ההבדל, אתה יכול להעלות את זה בבקשה? כן? תעלה בבקשה את השקף הזה, השני. אתה לא יכול להעלות אותו. לא יכול. כן. המשמעות של... לא זה. ביקשתי את הסגר של קורות, בדיוק. זה ההבדל בין פתיחה ביום שישי בבוקר לבין הפתיחה ביום ראשון בחצות. ספרנו את זה. זה עוד כ-200 אלף אנשים מוגנים, זאת אומרת שעברו שבוע אחרי חיסון שני, ואנחנו יודעים את זה במדויק, כי הכל מחושב בדיגיטציה במדינת ישראל, זה יתרון גדול שיש לנו. ומתוך זה, 120 אלף איש שמעל גיל 50. זאת אומרת, בקבוצות הסיכון, גם לתחלואה קשה וגם לתמותה. ואני שואל אתכם, נאמר פה בצדק על ידי שר הבריאות, כשאתה פותח ביום שישי שבת, הרי אתם יודעים מה יקרה. אנשים ילכו למשפחות, מיליונים יתערבבו זה בזה. ואנחנו עוסקים כאן בדברים שאסור לעשות אותם, ואנחנו יודעים גם שבשלושה הימים האלה אנחנו פשוט מרחיקים הרבה מאוד אנשים שהתווספו למעגל החיסון, הם כבר יוצאים מתחום הסכנה כי הם מחוסנים. כן. כן, ירון אברהם, חדשות 12, בבקשה. אדוני ראש הממשלה, לפי מה שאתה מציג פה, הוויכוח ביניכם לבין כחול לבן בתוך הממשלה הוא על יומיים. אבל אם מסתכלים על הפרמטרים, אז רואים שמקדם ההדבקה שואף לאחת, רואים שמספר החולים קשה גבוה ממה שהוא היה כשנכנסנו לסגר, וכמעט בכל המדדים אנחנו רואים דווקא עלייה, אז האם זה אחראי לצאת מהסגר בשלב הזה? ושאלה שנייה, מכיוון קצת הופכי, האם יש לך כאן הערב בשורה להורים ולילדים שמערכת החינוך תיפתח ביום ראשון ובאיזו מתכונת? אנחנו דנים בזה בימים האחרונים, לאור התחלואה הגדולה. אומרים, רגע, מה קורה? אתם לא יודעים את זה? אנחנו רואים איך התחלואה עולה על ידי המוטציה הבריטית, בניגוד למה שהיה לפני שבאה המוטציה הבריטית. ולכן באמת סגרנו את הגבולות, וטוב שעשינו את זה ואנחנו מתעקשים על סגירתם. ונמשיך לעשות את זה. אבל אנחנו יודעים דבר אחד, אנחנו צריכים בהדרגה לפתוח, אנחנו דנים גם במערכת הבריאות, להערכתי נצליח לפתוח משהו, אני מקווה, בשבוע הבא, אבל אנחנו דנים על הפרטים, אני לא רוצה להקדים את המאוחר כאן. אבל הדבר השני שאתה שאלת אותי שאלה נוספת לגבי... סליחה, בבקשה. אוקיי. מה שאני אומר לכם הערב, זה דבר חשוב, אני חושב, מכל בחינה אובייקטיבית. אנחנו בעצם אומרים לכם שההסתכלות שלנו נעה בגלל הסטטיסטיקה של המתים ושל הנפטרים, של המתים ושל החולים הקשים, הריכוז שלהם בקבוצת הגיל, אנחנו בעצם פועלים עכשיו לפי מדד המתחסנים. זה מה שאנחנו עושים. לפי מדד המתחסנים של החולים, של הקבוצות האוכלוסייה בסיכון. ולכן יש הבדל גדול אם הצלחנו לחסן אותם. והמגפה, המחלה עדיין תמשיך להיות. זאת אומרת, הנגיף עדיין ימשיך להקות, אבל הוא מכה בקבוצות אוכלוסייה שהן הרבה פחות רגישות. ולכן אנחנו עושים כאן שינוי כיוון. ואגב, ירון, יש לי שאלה אליך. איך יכול להיות שהדברים האלה אינם משודרים חיים? אני אומר לכם, זה דבר שהוא בעל חשיבות עליונה. ואנחנו לא יכולים כאן, אנחנו מדברים על דברים שהציבור חייב להבין. אם הציבור לא יבין את זה, ולא יבין את זה ביד ישירה, מיד ראשונה, לא בעריכה, אבל בצורה העניינית והעובדתית, שמגובה בכל נתון כאן, כל הנתונים האלה הם של משרד הבריאות, כל הנתונים כאן הם של קופות החולים, ואנחנו מוכרחים להפסיק הרבה דברים שאנחנו עושים בכל מיני תחומים. צריך להתחיל להתייחס לזה ברצינות. ברצינות. ולכן, אני מבקש את האחריות הזאת מכולם, גם מגורמי התקשורת, מכולם. בבקשה, כן. תודה, ליאור קינן, חדשות 13,
אדוני ראש הממשלה, אתה בטח מודע לכך שיש ציבור גדול וגם גורמים פוליטיים שטוענים ששיקוליך להערכת הסגר קשורים בין היתר למשפטך. כצעד של בניית אמון מול הציבור, מדוע שלא תודיע שמשפטך בכל מקרה יתקיים כסדרו עם סגר או בלעדיו, כלומר הדיון הספציפי שמתוכנן לשבוע הבא, ולא רק בשל הנראות של העניין? אין צורך, זה הוחלט כבר. ואנחנו החלטנו בחוק שבתי המשפט יהיו פתוחים בכל מצב, ולכן זה בכלל לא עומד על הפרק. הנושא הזה הוא אבסורדי. יתר על כן, אני אפילו פניתי לבני גנץ, ואמרתי לו, 10 דקות לפני שקיבלנו את ההחלטה להאריך בפשרה, משום שאני מנסה להציל אנשים, אמרתי לו, בסדר, נפתח את זה ביום ראשון, בסדר? נפתח את הלימודים ביום ראשון, לא ביום שני בבוקר, ביום ראשון בבוקר, לא. אז נפתח במוצאי שבת, לא. אני אפתח, בסוף התפשרתי על יום שישי, פשוט כדי להציל חיים. אז לכן כל השאלה הזאת היא לא במקום מלכתחילה, ואין לה שום תוחלת. המשפט התנהל כסדרו, בדיוק כפי שמתנהל גם בימי סגר, גם בימי סגר האדוק ביותר. זה לא מפסיקים את זה. כן, בבקשה. השאלה האחרונה, יעל פריצון, וויינט. יש לנו אינדיקציות שיש וריאנטים ומוטציות שהחיסון לא יעיל אליהם, הנגיף משתנה כל הזמן. איך אתם ערוכים לזה? קודם כל, אנחנו עדיין לא יודעים. אנחנו שומעים ידיעות התחלתיות. אין לזה עדיין ביסוס מדעי. ואני לא יכול להגיד לך מעבר למה שאנחנו קיבלנו בידיעות ראשוניות, שבוודאי גם הגיעו אליכם לתקשורת. אבל הדבר העיקרי שאנחנו עושים, זה, ואנחנו היחידים בעולם שעשו זאת עד עכשיו. אנחנו סגרנו את כל המעברים האוויריים, היבשתיים והימים של מדינת ישראל. אנחנו מחוקקים עכשיו חוק שיאפשר לנו לא להחזיר אף אחד, לא לתת לאף אחד להיכנס, אלא אם כן זה מקרים חריגים שזה בהחלטתנו. ואנחנו עושים זאת משום שמספיק שאדם אחד בא, אדם אחד בא שנושא נגיף כזה, וזה רק שאלה שזמן, בגלל ההתנהגות הגיאומטרית של התפשטות נגיפים, שתוך זמן קצר זה ייקח עוד שבוע, עוד שבוע, עוד שבוע, ואז זה עולה. ואז אין לנו הגנה. ולכן ששואלים אותי איך יכול להיות שישראלים נמצאים בחוץ במצב הזה, כי זה דבר שהוא תנאי יסודי לשמירה על החיים של המדינה שלנו. אנחנו לא משחקים פה בפוליטיקה. אנחנו לא משחקים כאן בפופוליסטיקה. אנחנו מקבלים כאן החלטות מאוד מאוד קשות במצב לא פשוט. ואני קורא לכולם, לכולם, בלי יוצא מן הכלל, לחבריי בממשלה, לחבריי בכנסת, לחבריי בתקשורת, אנחנו חייבים להתעלות, אנחנו בתוך מגפה עולמית, אנחנו מנצחים, בעזרת השם גם, נמשיך בדרך הזאת, האסטרטגיה שאנחנו מדברים כאן עכשיו, היא המפתח לניצחון, והיא גם המפתח להגנות מפני הפתעות לא צפויות, כמו מוטציות שאנחנו לא מכירים. זה מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו. אני מאוד מודה לכם, תודה רבה. כן, אלה הדברים של ראש הממשלה במסיבת העיתונאים, תהיה יציאה הדרגתית מהסגר, כך הוא אומר. מילות סיכום שלכם, הפרשנים שלנו למשדר הזה, גלעד וארי. טוב, אני חושב שנתניהו הבהיר יפה מאוד שסוף השבוע הזה כנראה אנחנו נמשיך להיות בסגר, והוא גם שם את הקו מול כחול לבן, שהם בעצם אלה שדרשו שהסגר יסתיים ביום שישי. יש פה גם אמירה פוליטית ויש פה גם אמירה בריאותית שהסגר צריך להימשך כדי שנצא ממנו. עכשיו הכדור אצל לגנץ. כן, היה באמת פלונטר פוליטי שם בין השניים, נכון? ארי. נכון, כן, כמו שראינו, את יודעת, לאורך כל השבוע הזה, והפלונטר הזה עדיין נמשך, אבל אנחנו ראינו פה באמת את נתניהו בא לעבוד, מדבר נורא ענייני, מה המטרה כרגע, וזה מצטרף ליאיר רביבו, שראינו קודם לכן, ראש עיר שבסופו של דבר אומר, תקשיבו חברים, יכול להיות שיש איזושהי פילוסופיה שבה אנחנו יודעים להגדיר באופן מדויק מהו הזכות של הפרט לבוא להיכנס לתוך מקומות, לצורך העניין, לרשויות העירייה ולעשות שם את העבודה. בא יאיר רביבו קצת יותר צעד אחד מביבי ואומר חברים תקשיבו אנחנו בתקופה תקופה קשה, כן. הפרקטיקה של הדבר הזה היא פשוט למנוע ממי שלא מוכן להתחסן להגיע במגע עם מי שכן חוסן ובכך הוא מסכן אותו, כן, ראש בריא את יודעת במצב שהוא קצת מורכב. בדרך כלל מדינה לא עירייה.
כן, והיה גם יעד שנתניהו הציב שם 90% מתחסנים מעל גיל 50, יעד חשוב מאוד. גלעד הימן, ארי גלהר, תודה רבה שליוויתם אותי במשדר הזה. תודה רבה גם לכם שצפיתם מיד אחרינו. שמעון ריקלין, המשך צפייה נעימה ולהתראות.